שלום עליכם, חג שמח ומועדים לשמחה. אנחנו יושבים בסוכה, ברוך השם, אין לצאת מן הבית, כמו שכתוב בפסוק בספר יהושע, ויריחו סוגרת ומסוגרת, אין יוצא ואין בא. אבל שמחת הסוכה היא גדולה מאוד, והשתדלנו לקיים את המצווה כפי מה שהובא בתורה, שלוש פעמים בתורה על חג הסוכות, שכתוב, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. זה לא מצווה קלה, אבל מצווה חביבה מאוד, כמו שהרמב״ם כתב, מצווה גדולה מאוד, ולהשתדל כמובן בחג הזה להיות כמה שאפשר שמח. כי השמחה מביאה הצלחה. אין ספק בזה. כל דבר שאתה עושה בשמחה, יש בו הצלחה ויש בו ברכה. הנה אנחנו עכשיו מגיעים לימים הסופיים של חג הסוכות, שמסתיימים בעוד חג, שקוראים לו שמיני עצרת. ושמיני עצרת הוא כפול בשמחה שלו. כי בארץ ישראל זה רק יום אחד, אז בכללו זה גם חג שמיני עצרת וגם כן שמחת תורה. בחוץ לארץ שמחת תורה ביום השני. כידוע חוגגים שם יומיים, משום ספקא דיומא. אז כמובן אנחנו עוד, יש לנו מחר בלילה את הושענא רבה. אם כן, יש לנו היום האחרון של חג הסוכות, זה הושענא רבה, אחרי זה שמיני עצרת, ועם זה כמובן שמחת תורה. וננסה, אם ירצה השם, לומר מה שאפשר. כי ידוע בשמחת תורה, מסיימים את התורה, שזה עוד סיבה לשמחה הגדולה, כמו שעושים מצוות סיום, סעודת סיום, כאשר מסיימים מסכת של איזו גמרא, אז יש שמחה גדולה. וכל שכן כשמסיימים את כל התורה כולה, ומגיעים לפרשת וזאת הברכה שנקרא, בחג, שמיני חג עצרת, שזה יום שמחת תורה. זה הסיבה לשמחה הגדולה, לריקודים, לסעודות. השנה קצת אנחנו מוגבלים, כי הרי התקהלויות של אנשים אסורות ביותר, וצריך להשתדל כמובן לשמוע לכל ההנחיות, שלא להתקהל ברבים, כי הסכנה גדולה בגלל המגפה הנוראה הזאת, שעושה שמות בעולם ובארץ ישראל, ובתוכם גם כן עולם התורה, לצערנו הרב. נקווה שהקדוש ברוך הוא, שוודאי אין לנו ספק שהביא את הדבר הזה לטובה ולברכה, ואנחנו מתקדמים לקראת ימים חשובים מאוד, אבל עם זאת שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את כוח הסבל לעמוד בזה ולעמוד נגד כל המזיקים וכל הקליפות שמסתובבים בעיקר כנגד עולם היהדות ועולם התורה בנפרד. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישרה אהבה בין כל אחינו ישראל בכל מקום שהם לטובה ולברכה, לססון ולשמחה. אמן. טוב, קודם כל יש לנו הושענא רבה. הושענא רבה זה היום האחרון של חג הסוכות. כידוע, חייבים להישאר כל הלילה, ליל הושענא רבה, מחר בלילה, נשארים ערים כל הלילה, קוראים את כל ספר דברים וכל התיקון שתוקן על ידי הארי הקדוש, עד אשמורת הבוקר, ואחרי זה מתפללים תפילה ארוכה מאוד של תפילת הושענא רבה, שיש בה שבע הקפות ותפילות וקריאת התורה. וכידוע רבותינו אומרים שהושענא רבה זה ההזדמנות האחרונה שיש לנו לחזור בתשובה ולצאת אולי, אם ירצה השם, זכאים בדין. הרי היה לנו כל חודש אלול, סליחות כל בוקר, כל יום. עמך ישראל
משהו, משהו, אי אפשר לתאר. ואם לא תיקרא לזה תשובה, אז מה תיקרא לזה? 40 יום רצופים של סליחות בבוקר מוקדם מאוד. ואפילו עם ישראל שלא קם לסליחות, ישראל ערבים זה בזה, אחד פותר את השני, אחד מביא סליחה גם לשני, והקדוש ברוך הוא יודע מה לעשות. ניגשנו לראש השנה, יום הדין, וברוך השם יצאנו מיום הדין בראש השנה בהרגשה טובה שאנחנו יוצאים זכאים בדין. אחר כך יש לנו 10 ימי תשובה, כוונה כולל ראש השנה עצמו ויום כיפור, ושבעת הימים באמצע, בסך הכל 10 ימי תשובה, שהם חשובים מאוד מאוד להשתדל לכל מי ש... למי ש... כל אחד חייב לחשוב שאולי לא יצא זכאי בדין, ההזדמנות גדולה ב10 ימי תשובה שאפשר עדיין להזדכך. ואז מגיע יום כיפור, היום הדין הגדול, יום המחילה והסליחה וכפרה. בוודאי ברובו של עם ישראל יוצאים זכאים, אין מה לדבר. ומיד אחרי כיפור, אין זמן אפילו לחשוב, אלא מיד מתעסקים במצוות. 4 מינים, רוכשים 4 מינים, אתרוג, לולב, הדס וערבה, בונים סוכה. עם כל ההליכות וההלכות שלה, כל אשר מתבטא בישיבת הסוכה. השמחה כמובן, שמכסה את כל זה. כל זה יביא ודאי זכאות גדולה לעם ישראל, אין שום ספק בזה. ובפרט שאנחנו בימים קשים, ימים של מחלה, ימים של מגפה, והקדוש ברוך הוא מכפר על עם ישראל, בלי שום ספק. בפרט עולם התורה, חכמיה ורבניה, שגם מהם היו הרבה שנפלו קורבן למגפה הזאת. ולמה? לא דומה כפרתו של אדם צדיק ואדם גדול בתורה שמחפר על עם ישראל לאדם יהודי פשוט. נכון? כולם מחפרים, אבל כשצדיק הולך, הכאב כששומעים איזה אדמור נפטר בגלל הקורונה הזאת, זה כבר מספיק בשביל להביא כפרה על עם ישראל. ובכל זאת, יש לנו עדיין הזדמנות אחרונה. ההזדמנות האחרונה זה הושענא רבה. זה נקרא יום החתימה. כמובן היו שטרות בשמיים, מי יחיה, מי ימות, מי זכאי, מי חייב, אבל הושענא רבה עדיין אפשר לסדר את הדין באופן שנוכל לצאת זכאים. כמו שחזל אומרים בגמרא, הכל הולך אחר החיתום. זה משנה במסכת ברכות. כלומר החתימה היא העיקרית, וביום הושענא רבה בשמיים יחתמו אותנו בתקווה גדולה לחיים לטובה ולברכה, היא רצון. ואז מיד אחרי זה, אחרי הושענא רבה, שגם הוא עשינו בהצלחה גמורה, נשארנו כל הלילה, קראנו ספר דברים, סליחות של שבע הושענות וכולי וכולי, ההקפות כמובן, כל זה בא לסלק את כל המזיקים מעל עמנו ישראל ומעלינו. ואז עכשיו ניגשים לחג האחרון, חג שמיני עצרת, שכולו שמחה, וכמובן מתפללים לבו הגשם, תחילת החורף, והתפילה לזה גם כן יפפיה, ועם זה יש לנו שמחת התורה. ביום שמחת תורה, שזה בשמיני עצרת בארץ ישראל, אנחנו קוראים את פרשת וזאת הברכה, ומיד כשמסיימים את וזאת הברכה, מתחילים את פרשת בראשית, שזה תחילת התורה שוב. וזה מגלה לנו שכמו מעגל, לא מסתיים, התורה לא מסתיימת. כשאתה חושב הגעת לסיומה, דע לך שאתה עכשיו צריך מיד להתחיל, כי התורה היא חיינו, ואת החיים לא מפסיקים, ולכן אתה חייב מיד להתחיל, ולכן מתחילים בפרשת בראשית. אמנם בשבת אחרי זה נקרא את פרשת בראשית כולה, אבל כבר ביום שמחת תורה קוראים את החלק הראשון, סיפור הבריאה של
מעשה בראשית בפרשת בראשית, וככה אנחנו ממשיכים עוד פעם לעוד שנה. יהיה רצון שזה כל זה יהיה לטובה ולברכה, עם כל האיחולים הלבביים שיש לנו להציע לעמנו ישראל, שאנחנו אוהבים כל כך, ושכל יהודי ויהודי חשוב בעינינו כיהלום שאין שיעור שיינתן לו. נאמר עוד כמה מילים. אמרנו ששמחת התורה באה עלינו לטובה, אבל שמחת התורה, כלומר אנחנו שמחים בתורה שלנו. דרך אגב, למה קוראים לזה שמחת תורה? כאילו שהתורה היא זו ששמחה. אכן בזוהר הקדוש כתוב שאם אנחנו שמחים כשלומדים תורה, אז התורה גם כן שמחה איתנו. מה זה אומר שהתורה שמחה איתנו? יש הרבה מובן לזה, כמובן על פי הקבלה, וגם כן על פי ההבנה שבשמיים שמחים מאוד כשאדם לומד תורה מתוך שמחה. זה חשוב מאוד ללמוד תורה, אבל ללמוד תורה מתוך בהתרגשות של שמחה, זה מאוד חשוב. קודם כל זה עוזר להבנה. לא דומה מי שלומד מתוך עצבות, אפילו שהוא לומד תורה, הצלחתו בתורה היא לא גדולה, ודאי לא כמו מי שלומד מתוך שמחה. השמחה זה דבר עצום ביותר. כל דבר שאתה עושה בחיים שיש בו שמחה מביא ברכה. יש מי שאומר, היה פעם בתלמוד, בגמרא, הובא זה בגמרא במסכת עירובין, נדמה לי בדף סמך דלת, משהו כזה, ששם כתוב, היו דעות כאלה, של חכמים גדולים, של חכמנו הגדולים, שאם אתה עייף, זה לא זמן בשביל להתפלל, זה לא זמן בשביל לברך. אתה עצוב, זה לא זמן בשביל להתפלל, או ללמוד תורה. לא, היו כאלה גדולי עולם שאמרו שזהו זה. כמובן בימינו, כבר הפוסקים הגדולים, במאות השנים האחרונות כבר פסקו, כמו המגן אברהם שפסק, שאפילו אם אדם עצוב צריך להתפלל, אפילו בכל מצב צריך ללמוד תורה, מה לעשות? אבל כמובן אנחנו מבינים שאם אדם נמצא בתוך בשמחה גדולה, ברכתו ברכה, אז הוא יכול להיות בטוח שהברכה מתקיימת, ואז הוא יכול לברך אחרים. אם אדם עצוב לא כדאי לו לברך אחרים, בשביל מה? זה לא יתקיים, כי השמחה זה מקור ההצלחה בכל. אז זה הכוונה שמחת תורה. אנחנו שמחים שנפל בחלקנו להיות בין אלה הנמנים בין לומדי התורה, ואיתנו גם כן רוקדים ושמחים אלה אפילו שלא לומדים, אבל ישראל ערבים זה בזה, כפי שדיברנו על זה הרבה פעמים. אז זה שמחת התורה. בשמחת תורה קוראים בפרשת וזאת הברכה. הפרשה מתחילה במילים וזאת הברכה. יש לנו כאן לומר איזה רעיון. כמה פעמים הובא בתורה המילה וזאת? נדמה לי שיש שלוש פעמים בכל התורה כולה. קודם כל וזאת הברכה, פעם ראשונה או פעם האחרונה. בפרשת תרומה כתוב וזאת התרומה אשר תתנו. וזאת התרומה, כשמדובר שעם ישראל מחויב לתת תרומה, שזה בעצם בימינו צדקה. ובמקום אחר כתוב, אז כתוב וזאת הברכה, וזאת התרומה, אבל יש לנו עוד פסוק בפרשת וזאת הברכה, שאנחנו אומרים, שכל עם ישראל אומרים בשעה שמוציאים את ספר תורה, ומרימים אותו ואומרים, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. שלוש פעמים בתורה המילה וזאת. על פי הקבלה וזאת זה עניין חשוב מאוד, אין כאן המקום להזכיר, אבל כאן יש לנו רמז חשוב. אם אדם וזאת התורה, כלומר אתה מקיים את התורה ולומד אותה, וזאת התרומה, וגם כן אתה עוסק בגמילות חסדים ובנתינת צדקה, אז וזאת הברכה. כלומר הברכה מגיעה לאדם כשהוא גם לומד תורה, שזה ברכה בפני עצמה, ואם הוא מתעסק גם כן בגמילות חסדים ובנתינת צדקה, אז ברור שמגיע בסופו של דבר לברכה הגדולה.
הברכה הגדולה ניתנת לאדם כשהוא מתקדש בלימודה של תורה, הוא מתקדש במעשים טובים ומידות טובות וגמילות חסדים. וכבר דיברנו על זה, האם תלמוד יותר גדול? הגמרא הביאה את השאלה הזאת, מה יותר גדול, תלמוד או מעשה? מעשה זה מעשה המצוות, מעשה גמילות חסדים וצדקה. אז בכל אופן, התלמוד ודאי יותר חשוב כפי מסקנת הגמרא, תלמוד גדול, אבל שמביא לידי מעשה. ואני כאן חושב שיש כאן גם כן רמז. התורה הטובה היא התורה שמביאה אותך לידי מעשה. אם התורה לא מביאה אותך לידי מעשה, אז לימוד התורה הזה הוא לוקה בחסר. אז זה הרמז שיש לנו לומר על וזאת הברכה. וזאת הברכה, וזאת התרומה, וזאת התורה אשר שם משה. נסתפק בדברים הללו, ונאחל לכל עם ישראל שנת בריאות, שלא תהיינה בה מחלות. מספיק, המחלה הזאת היא רצון שיביא אותה השם לקיצה, ובמקום זה יביא לנו את הקץ, הקץ המיוחל, הקץ שאנחנו מחכים לו, שהוא ביאת המשיח ובניית בית המקדש במהרה בימינו. אמן. חג שמח.